בדרך כלל אני לא אוהבת אופרה כפי שהיא, זאת אומרת אופרה כולה מההתחלה ועד הסוף. אני יכולה נורא להידלק על אריה מסוימת או על קטע מקהלה יפה או משהו כזה, אבל כל העסק כמכלול, הרבה פעמים אני לא אוהב, אולי חוץ מחליל הקסם של מוצרט שזה כזה נחמד ואפילו ילדים אוהבים את זה. אבל האופרה פיק דם של צ'ייקובסקי שברה אותי. כלומר, אני הסתכלתי ביוטיוב וממש ראיתי תיאטרון. ראיתי דמויות, ראיתי בני אדם על הבמה. הדמויות מעוצבות עגולות, שאני יכולה להזדהות איתן. לא, אין רק שחור, רק לבן. הם אנשים חיים ומסתובבים על הבמה ופועלים. יש בסדר כמובן המוזיקה הנפלאה של צ'ייקובסקי, ברוב האופרות יש מוזיקה יפה. זה הזכיר לי תיאטרון, מפני שזה עשה לי צלצולים, אזכורים למחזות רוסיים, שאולי הגיעו קצת יותר מאוחר, אני לא בדיוק זוכרת, צ'כוב, גורקי ודומיהם, הכניס אותי לעולם הזה. הסצנה למשל של הרצח, שבו יש גיבור, הרמן קוראים לו, רוצח את הסבתא של האישה שהוא נורא אוהב. זה עשה לי אזכורים לחטא ועונשו, למרות זאת אומרת, אין ממש דמיון, אבל זה עשה לי כל הזמן אזכורים וצלצולים למקומות אחרים, והביא לי חוויה של תיאטרון ממש, שאני לא תמיד רגילה באופרה, ונורא אהבתי את זה. אני נורא רוצה לראות את האופרה הזו בחי. פה כבר ממש יכולה להתרחש פדיחה, זאת אומרת, אני פשוט אבכה. ראו הוזהרתם.